אנחנו רוצים להסביר עניין אחד מהמגילה שדיברנו בו אתמול, להוסיף ולבאר ולהבהיר על גדולתה של אסתר המלכה. כשאחשוורוש שאל אותה, את אסתר המלכה, מה לך אסתר המלכה? מה בקשתך? עד חצי המלכות ותעס. מה אמרה לו אסתר? אם על המלך טוב, יבוא המלך והמן אל המשתה אשר עשה להם היום. אומרים רבותינו, כל מקום שנאמר במגילה המלך סתם, הכוונה למלכו של עולם. אסתר המלכה מבקשת, יבוא המלך והמן אל המשתה. מי זה המלך? הקדוש ברוך הוא. היא לא תולה מבטחה בבשר ודם. היא לא חושבת שזה יפתור את הבעיה שהיא תעשה משתה. אבל היא מתפללת ומבקשת שהקדוש ברוך הוא יהיה איתה, שיתקן אותה בעצה טובה, שיהיה איתה שם במשתה ויראה לה איזה סימן, איזה דרך, פתח לה פתח כדי שתוכל להביא הצלה, רווח והצלה יעמוד היהודים על ידה. אז לכן היא מבקשת, יבוא המלך והמן אל המשתה. תראו ראשי תיבות, מה אומרת לו? אם על המלך טוב, יבוא המלך והמן אל המשתה, המשתה בסוף. כן? ראשי תיבות, יתקבקה. מהקדוש ברוך הוא מבקשת, רחמים, מידת הרחמים מבקשת אסתר. ורבותינו אומרים בגמרא, במגילה בדף תתוו, מה ראתה אסתר שזימנה את המן? אסתר עושה מסיבה, מזמינה את המן למסיבה הזאת. איזה חשבונות יש לה, למה היא עושה כן? רבי אליעזר אומר, פחים תמנה לו, שנאמר, יהי שולחנם לפניהם לפח. ברגע שאתה מזמין אותו על השולחן, שולחנם לפניהם לפח. אז היא תומנת לו פח. רוצה לראות בעזרת השם איזה דרך למצוא כדי להפיל אותו בפח. רבי יהושע אומר, מבית אביה למדה, שנאמר, מראה שונאך אכילהו לחם, ואם צמא, אשקהו מים, כי גחלים אתה חוטא על ראשו, והשם ישלם לו. השם ישלימנו לך. רבותינו דורשים. כלומר, על ידי שהיא מאכילה אותו לחם, משקה אותו מים, בסוף גחלים על ראשו יהיו. והשם השלימנו לך, זאת אומרת, שמעת השם תבוא הישועה באופן הזה. רבי מאיר אומר, כדי שלא ייטול עצה וימרוד. לכן הוא נמצא שם, באותו רגע יתאשים אותו, באותו רגע יקבל את העונש שלו. רבי יהודה אומר, כדי שלא יכירו בה שהיא יהודית. מסתירה עדיין את הזהות שלה. אז אם תזמין רק את אחשוורוש לבד, כבר יתחילו לזהות. יבוא המלך והמן. גם המן בא לסעודה. עדיין לא יודעים שהיא יהודית. בן נחמיה אומר, כדי שלא יאמרו ישראל, אחות יש לנו בבית המלך, ויסיחו דעתה מן הרחמים. כי אסתר האמינה בכל ליבה, שהעיקר הישועה, העיקר הנס, יבוא בשביל התפילות של עם ישראל. בקשת הרחמים של עם ישראל. אז לכן היא מבקשת על הדבר הזה. עושה תחבולות כדי שימשיכו להתפלל. מה אומרים כולם? לא צריך הרבה להתפלל. יש לנו פרוטקציה. אחות לנו בבית המלך. מה עושה אסתר? כלפי חוץ. מזמינה את המן. כולם אומרים, זה הרשע הצורר הזה שרוצה להרוג את כל ישראל. אותו היא מזמינה לסעודה. הם לא יודעים את התוכניות שלה. הם חושבים, היא עושה קורטת ברית שלום עם הרשעים, שונאיהם של ישראל. ואז יעוררו רחמים בתפילות עוד יותר חזק. זה מה שרצתה אסתר לעשות. שלא יסלחו דעתה מן הרחמים. רבי יוסי אומר, כדי שמצוי לה בכל עת. ברגע שתמצא איזה שעת הכושר, על המקום. אם הוא לא מצוי, אז לא, אי אפשר להשאיר אותו על המקום. רבי שמעון בן עשיא אומר, אולי ירגיש המקום ויעשה לנו נס. רצתה לעורר רחמים בדבר הזה. שהקדוש ברוך הוא ירחם. רבי יהושע בן כוחה אומר, אסביר לו פנים כדי שיהרג הוא והיא. הייתה מוכנה למסור נפש אסתר המלכה. כדי שיהרג, אפילו אם יחשוד אחשוורוש, אם היא הסבירה לו פנים, אז יאחרו להרוג את שניהם. עדיף ככה. כי כשהרוג אותו, אז יהיה תשועה לעם ישראל. רבן גמליאל אומר, מלך הפכפכן היה. אז מה צריך? שלא יהיה רגע אחד שהות. אם הוא לא יהיה שם, אפילו תשכנע את אחשוורוש שהרשע הזה חייב מיתה, אבל עד שיתפוס אותו ועד שיאשים אותו, יכול להתהפך כבר. צריך שיהיה על המקום. לכן הזמינה אותו. אמר רבי גמליאל, עדיין צריכים לנו למודעי. דתניא רבי אליעזר המודעי אומר, קנאתו במלך, קנאתו בשריים. כדי לעורר את הקנאה, ואז
מתוך הקנאה תבוא הישועה. רבה אמר, לפני שבר גאון, שאדם מתגאה, אחרי הגאווה בא השבר. אז לכן הזמינה אותו, והוא באמת התגאה. מה אמר לזרש אשתו ולכל אהביו? גם לא הזמינה אסתר המכה למשתה שנעשה תקים אותי. כן? גם למחר אני קראו לעם המלך. הוא מעל כולם התגאה. ולפני השבר גאון. רצתה שיתגאה כדי שיבוא השבר אחריו. אבל יבר עבד אמרת רביו, בחומם אשית את משתיהם. כלומר שבשעת המשתה באה המפלה של הרשעים. אז יש פה הרבה שיקולים. איזה מהם נכון? אומרת הגמרא, אשכחי רבה ברבוע לאליהו. רבה ברבוע פגש את אליהו הנביא. אבל כמן חזיה אסתר ועבדה אחי, איזה אחד מהחשבונות האלה שאמרו רבותינו, איזה מהם נכון? אמר לי, ככולהו תנאי וככולהו אמוראי. כמו כולם, כל החשבונות, אלו ואלו דברי אלוקים החיים. כל אחד כיוון לאיזה מחשבה אחת שהייתה לה. תראו איזה מחשבת קודש הייתה לה לאסתר המלכה. איזה תוכניות, איזה חשבונות, איזה עמקות בכל מעשה ומעשה שעשתה. וכל זה להביא רווח והצלה מעם ישראל. הגאון מווילנה מוסיף עוד טעם. עוד טעם מוסיף הגאון מווילנה. על פי מה שאמרו רבותינו, שאישה נידה עוברת בין שני אנשים, אז אם היא בתחילת נידתה, אחד מהם יהרג. ואם היא בסוף נידתה, עושה סכסוך ביניהם, יהיה ביניהם מריבה. לכן אסור לזה שאישה תעבור בין שני אנשים. אסור לאיש לעבור בין שתי נשים, ואסור לאישה שתעבור בין שני אנשים. ואצל אסתר המלכה, מה כתוב באותה שעה? ותתחלחל המלכה. אומרים רבותינו שפרסה נידה. לכן אמרה, אני אזמין עכשיו את שניהם, ואני אעבור בין שניהם. ואז מה יהיה? אחד מהם יהרג. בתחילת נידתה, אחד יהרג. או המן או אחשוורוש. איזה רואה, מי שלא יהרג ראשון, הגזרה תתבטל. לפי החוק שלהם, כשמת הגוזר, אז מתבטל את הגזרה. זה טעם שמוסיף הגאון מווילנה על מה שהרבותינו אומרים כאן בגמרא. כי תראו כמה אסתר המלכה, איזה עמקות ואיזה מחשבה הייתה לה, בכל כוונתה לשם שמיים. והייתה מוכנה למסור נפש על עם ישראל כדי להציל אותם. רווח והצלה יעמוד היהודים על ידי אסתר המלכה. יבוא המלך והמן. רוצה שהמלך מלכו של עולם יהיה איתה ויהיה בסעדה ויתקן אותה בעצה טובה וידריך אותה ויראה לה את הדרך איך להציל את עם ישראל. ועל ידה נעשה הנס. יהי רצון שנזכה שהקדוש ברוך הוא יעשה לנו ניסים כשם שעשה לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. אמן.